פרופסור שמואל רשפון הוא האיש העומד בראש הוועדה שמחליטה אילו חיסונים ייכנסו לסל החיסונים המסובסד ואילו יישארו בחוץ. פרופסור שמואל רשפון, מה הקריטריונים לקבלת חיסון אל תוך סל החיסונים, הפיכתו לדבר שנותנים לכל תינוק? איך בודקים את זה? העולם הוא כפר גלובלי מבחינת מחלות זיהומיות. לכן לארגון הבריאות העולמי יש המלצות איזה חיסונים רצוי לקבל. הוועדה קוראת באופן שוטף הנחיות של ארגון הבריאות העולמי, המלצות של מדינות נחשבות כמו קנדה, צרפת, אנגליה, אוסטרליה. אנחנו קוראים את ההמלצות ודנים על כל חיסון שמדינה אחרת שוקלת, גם אנחנו שוקלים. תוכנית החיסונים שלנו אינה זהה לתוכניות אחרות, כי יש לנו גם נסיבות מיוחדות. אז נשקלת התאמתו של החיסון בהתאם לעומס התחלואה, בהתאם לבטיחות של החיסון. אבעבועות רוח זה מחלה חשובה? אבעבועות רוח היא מחלה שלא מתים ממנה, אך עד לפני שחיסנו, היו חולים מאבעבועות רוח כל שנה 140 אלף ילדים בארץ. נכון הוא שהפטירות היה 0 עד 1 בשנה. נכון להיום, חלק מהחיסונים ניתנים יותר לאיכות חיים ולמניעת מחלה ולא למניעת תמותה.